נשים לכל אורך ההיסטוריה, עוד הרבה מאוד שנים, אבל רק לפני 65 שנה, רוזה פארקס עשתה בעצם את המעשה הראשון שהתנגד. רוזה פארקס, התופרת מאלבמה, שאנחנו יודעים עליה, השחורה, האפרו-אמריקאית, שלא רצתה לקום לנוכח המגבלות שהיו, לא רצתה לקום באוטובוס ולפנות את מקומה לאיש לה, ונעצרה בעקבות סירובה. הנהג קרא למשטרה כדי שיעצרו אותה, והנה הסכימה להיעצר ונעצרה. בעת היא גרמה ליריית הפתיחה של המאבק של השחורים בארצות הברית, את מרטין לותר קינג מיד אחרי והלאה. אין ספק שנשים במקומות כאלה צריכים לעבור איזשהו משבר כדי לפרוץ ולעבוד בעצם איזשהו גורם שפורץ דרך. וכאן באזור שלנו, אני יכולה להעיד, עוד בשנות ה-90 הייתי חברת מזכירות נעמת, תנועת הנשים, ופעלנו, זו הייתה אווירה אחרת, אין ספק, פעלנו מול נשים בעזה, אפילו היה אירוע במגרש הכדורסל של מגרש הכדורגל של קיבוץ נחל עוז, שם הקמנו איזשהו הפנינג של מוסיקה ממסדרות ומוסיקה מעזה. אין ספק, זה נראה לכאורה איזשהו הזיה היום, כן? אבל עשינו את זה, ואין ספק זה היה אירוע ש הכניס כל כך הרבה אמונה, ואני חושבת שנשים לא צריכות לפחד לעשות את השבר הזה, כדי להיות בו ולצרף אליהן נשים אחרות, כי אנחנו כן יכולות, וזה דבר שמנהיגות יכולה לגור סביבה נשים, ולא רק, לגייס גם את הגברים לעניין הזה. הייתי שותפה גם לפני בערך 15 שנים, קמה גם קבוצה של מסדרות וכל העוטף, מנתיבות, מאופקים, שנקרא כל אחר, בוודאי חלקכם מכירים אותו. כל אחר, היה רצון בעצם להשמיע כל אחר, וגם זה בשיתוף פעולה עם חברים ברצועת עזה. הדו-שיח איתם לא היה פשוט, הם היו תחת איום גם כן, כדי זה לא היה מבחינתם היכולת שלהם לחשוף, לכן השיחות היו כמעט סמויות, אבל זה התקיים, השיח התקיים. אנחנו ישבנו בתחילה בחדר המרצים פה, באחד מחדרי המרצים כאן, איזה 30 איש, כדי לחוות את החוויה הזו של שיח כזה, שלכאורה יכול היה להישמע או להיראות לא אמיתי. לפני כשנה קמו קבוצת אימהות, שהמצב באזור שלנו, הם החליטו שהן מפסיקות להכיל את המצב, והקימו את מה שנקרא כל האימהות בקוף, כן? שהמטרה שלו בעצם הייתה להשמיע את הקול האימהי, להשמיע את הקול האימהי שאמור להוביל לובי לילדים שלנו, וזעקת הילדים לא מגיעה אל האוזניים
שצריכות לקבל החלטות. והכוונה היא בעצם לגייס את הקהילה ומקבלי החלטות לשנות את את השיח הציבורי ולחלחל את הנושא הזה בתודעה של לא רק הציבור האזורי, אלא גם בכלל בציבור הכללי. יש תמיכה לקבוצה הזאת גם מכל הארץ, הן מונות היום כ-4,000 נשים, שבהחלט שמות את המטרה שלהן בעצם, היא ליצור קבוצת לחץ, או להיות ליד סביב שולחן ההחלטות, כמו שקראתם לזה, כדי להביא את מקבלי ההחלטות, לשנות את הגישה שלהם לאזור. זאת אומרת, לא רק שראש המועצה או ראש העיר, בוא נאמר, במרכאות, ישתיקו אותם בצורה הזו שנותנים להם מענקים או משאבים, וזה לא יכול להיות מענה הולם ליכולת ההכלה של הילדים בוודאי, ובוודאי של אמהות, שמוצאות את עצמן כל הזמן צריכות לשוחח על הילדים שלהם מכל הבחינות, הן לשוחח פיזי והן לשוחח עליהם מבחינה נפשית. אני לא, בוודאי אתם מכירים את המצב הנפשי של ילדים צעירים, ולא רק לא רק ילדים, גם אנשים מבוגרים שנזקקים לשירותים של סיוע נפשי. באמת אני חושבת שמה שחשוב זה שאנחנו התארגנות נשית לא פעם יכולה להיות מלווה בציניות, בלגלוג, בצחוק. אני חושבת שאנחנו צריכים להתעלם מזה, לא לפחד מזה, ולהמשיך להאמין, כמו שאמרה גם מרגוט באחד המשפטים שלה, להמשיך להאמין ולהשתמש בכל הכוחות שאפשריים. לא פעם, אני כבר ממרומי גילי, אני הייתי רוצה באמת לגייס את הדור הצעיר, אם אני מקווה שסטודנטים גם מאזינים לנו, שיכולים להרים את הדגל הזה של התארגנות נשית, כי יש לה כוח משלה, ולהיות חלק מהשינוי הזה ומהתהליך הזה. בוודאי אמהות בשנות ה-30 וה-40 שלהם, שחוויה הזאת, אני כבר מעבר לזה, אבל יש לי נכדים, יש לי ילדה שהם לשלושה ילדים, יש לי עוד בן שאב לשתי בנות, אחד גר בסדרות, שני ביתי גרה בברוכיים, ואין ספק שהסיטואציה שלה, אני אספר את האנקדוטה קטנה על לילה אחד, באחד מלילות הקשים שהיו, שביתי, שני, בעלה ושלושה ילדים, היה מצב קשה, והם כולם ישנו בחדר אחד, 5 נפשות במיטה אחת, 2 בלילה, אזעקה, בברוכה אלו שאזעקה עולה ויורדת, ואז כפיר בן 9 מתעורר בעיניים עצומות, הוא אומר לאמא שלו, אמא, זה צבע אדום או זה מכבי אש? היא אומרת לו, זה מכבי אש. כל האינסטינקטים האם שלה רוצה להגן עליו, אמר לו, זה מכבי אש יקר, אתה יכול לחזור לישון. ותוך מספר שניות, בום אדיר מעל הבית, הקירות רועדים, והילד ממשיך ללחוש בעיניים עצומות, זה היה צבע אדום. זו מציאות שהיא, ובוודאי שאני ביתי לא יכלה להירדם אחר כך בוודאי, והיא חשבה, למה אני לא יכולה לגדל את הבן שלי, או את הילדים שלי, במקום שבו אני גדלתי, כי אנחנו זוכרים מציאות אחרת. היא זוכרת, שני, כשהיא הייתה בגילו של בנה, כשהיא הייתה בתשע, היא זוכרת את מחמוד שהיה בא אלינו הביתה, מתקן את האופניים, מחמוד מעזה, ואת הקשרים,
את הנסיעה לרצועת עזה, או לעזה העיר, כדי לקנות מצרכים, או לקנות לשוק שם, היא זוכרת מציאות אחרת, והיא מתפללת לכך שהאזור הזה בינינו לבין עזה יהפוך להיות מגרש המשחקים, ונשתמש במילים שלה, שהילדים יחגגו במגרש הזה, יחגגו את החיים. אני רוצה באמת, באמת לעודד נשים, כי אנחנו חייבות לא להישבר מול כל לעתים הספקנות, ולהמשיך להאמין. אנחנו יכולות, אנחנו יכולות להשפיע. זה הדבר שבוודאי אני רואה. כן, עוד דבר אחד שרציתי לומר, מבחינת אנשים שמאורגנות בכל האימהות, כן, בכל האימהות, המטרה שהם שמו להם לא רק, הם לא רק המענקים הכספיים הם שיתנו את השקט. אנחנו רוצות להפסיק להכיל את המצב הקיים. אנחנו רוצות שמקבלי ההחלטות יבינו שיש צורך לאגם את כל הכוחות האפשריים כדי לטפל באזור הזה, מכל הבחינות, עם המקום הלוקלי המקומי, ועם המקום הבינלאומי, ואולי דווקא עכשיו יש לנו כן הזדמנות. הם דורשות להגיע למצב שיש שר, כמו שיש שר המים, או יש שר לעניינים כאלה ואחרים, שיש שר לעניין הנגב המערבי, לעניין האזור הזה, כי אין לנו כל כך ייצוג של האזור הזה במקומות היותר של מדיניות החוץ, ומדיניות הכלכלית בוודאי שצריכה להיות. אפשר גם, בוא נאמר, להביא אלינו עוד כוחות אחרים בינלאומיים, שאם ישמעו ושומעים, דרך אגב, כשאני מגיעות לכאן קבוצות מכל מיני מקומות בעולם, שרוצים לדעת איך אפשר לחיות תחת הקונפליקט הזה, איך אפשר לגדל ילדים במקום כזה, ברגע שהם שומעים את הסיפורים האישיים, הם באמת נרתמים ושואלים איך אפשר לעזור. אז תמיד אפשר לעזור, תמיד אפשר לקחת חלק. אני רוצה שוב לומר, אנחנו מסוגלות, אנחנו יכולות, אנחנו רק צריכות לא לפחד ולהמשיך הלאה. ערב טוב לכולם, ותודה רבה לשרה וולסטרום שדיברת איתנו ועל ההשראה שאת מהווה עבור כולנו. תודה גם לפורום הפמיניסטי בספיר ולעמותת איתך מקי על ארגון אירוע חשוב זה לזכרה של דוקטור נעמה צל שלקחה מאיתנו בטרם עת, ובאמת הדברים שאמרה נטע על חשיבות של כולנו בעצם, הצורך של כולנו באימהות ודמויות שונות בכל הרמות, ובטח ברמה ההנהגה וברמה הפוליטית. אז נתחיל עם החלטה 13.25 של מועצת הביטחון של האום משנת 2000, שבעצם מבקשת לקדם שוויון מגדרי. היא קוראת לשילוב וייצוג נשים בכל דרגי קבלת ההחלטות אודות ביטחון ושלום, מבקשת להעלות המודעות להגנה על צורכיהן של נשים ונערות באזורי סכסוך. היא מעודדת נקודות מבט מגדריות בתהליכי פוסט סכסוך, ובעצם מנסה להטמיע איזושהי חשיבה מגדרית. בעקבות החלטה זו, מועצת הביטחון של האום קיבלה החלטות חשובות נוספות, כמו החלטה 1820 משנת 2000, שבין היתר הכירה לראשונה שאלימות מינית היא טקטיקה של מלחמה, והחלטות נוספות שבאו לאחר מכן. אין ספק שיש להכיר בערך הסימבולי והמהותי של החלטה 1325 ואלו שבאו אחריה, הן מבחינת הרחבת היריעה והגברת המודעות למצבן של נשים באזורי סכסוך, והעלאת נושא זה לסדר היום העולמי, והן מבחינת המשפט הבינלאומי שלמעשה משנה את האופן שבו נשים נתפסו ונתפסות בזירה הבינלאומית,
שינוי מגמה ברמת המשפט הבינלאומי שהתייחסה בעבר לנשים כאל קורבנות, אמהות לילדים באזורי סכסוך שזקוקות להגנה, וכעת בעצם התווספו תחומים נוספים, תחומים אפורים שהיו מושתקים ומוכחשים בעבר, כמו אלימות מינית כלפי נשים באזורי סכסוך, שהחלו לקבל התייחסות בעצם מיוחדת. אז בעצם ההחלטה מבקשת לקדם את מקומן של נשים בתהליכי עיצוב מדיניות ברמה הבינלאומית. ולמרות היותה של ההחלטה, חלק מהמשפט הבינלאומי הרך, היא כן הוטמעה בישראל בחקיקה, בחוק שיווי זכויות האישה, והפרשנות שלה אפילו הורחבה, והיא כוללת גם נושאים שקשורים לנשים ולשוויון ברמה המקומית, וברמת הביטחון האישי, בזירה הפרטית המשפחתית. אבל בהקשר שלנו, אי אפשר שלא לשאול את השאלה, האם ניתן לקדם מחשבה פמיניסטית ושוויון מגדרי בישראל לצד שליטה ממושכת בעם אחר? האם אפשר לדבר על פמיניזם פוליטי שלא נידון לכישלון מראש? הכיבוש הישראלי, בניגוד לסכסוכים אחרים שמדברים עליהם בהקשר של 1325, זה לא סכסוך שמוגבל בזמן ונקווה שהוא יגיע לקיצו, הוא נמשך יותר מדי שנים, ויש לזה השלכות על השחקנים השונים בזירה, ובעיקר על הסיכויים לקדם וליישם את ההחלטה הכל כך חשובה הזאת בצילו של סכסוך ממושך. קל יותר לראש הממשלה בישראל לקדם שלום כלכלי עם איחוד האמירויות, מאשר עם הפלסטינים, שכניו המיידיים. זאת אומרת, יש לו את היכולת אם הוא רק יחליט שכן, זה מספיק חשוב, זה צריך להיות על האג'נדה בשביל לקדם שלום עם הפלסטינים. לכיבוש הממושך יש השלכות והשפעות על נשים פלסטיניות, על דפוסי אלימות מבוססת מגדר, על החלשה של נשים בכל המישורים, וביסוסה של אלימות פוליטית לגיטימית בצילו של הסכסוך, ולמעשה איזושהי התעצמות של תפיסות מיליטריסטיות שלהן ביטויים משפטיים וחברתיים. ארגוני החברה האזרחית ובמיוחד ארגונים פמיניסטיים פעלו רבות ופועלים רבות לשמירה והגנה על ביטחונם של אנשים ולמען התמעת הרוח של 1325, אבל על אף ההישגים הלא מבוטלים, עדיין קיימת בישראל אפליה עמוקה על רקע מגדרי, במסגרתה נשים ובמיוחד אזרחיות המדינה הפלסטינית, לא רק שהן מודרות ממוקדי קבלת ההחלטות, אלא שלרוב קולותיהן וצרכיהן לא מגיעות, לא רק למקבלי ההחלטות, אלא גם לפורומים אזרחיים. ברוח ההחלטה של מועצת הביטחון של האום, שמכירה בהשפעות הייחודיות שיש לסכסוכים אלימים על מצבן של נשים, נכון לקשור בין אפליה זאת כנגד נשים פלסטיניות אזרחיות המדינה והפגיעה הייחודית בהן, ובין הסכסוך המתמשך המתבטא בהמשך הכיבוש. כיום ברמה הרשמית ישנה התעלמות כמעט מוחלטת להשפעות הכיבוש בהמשך הסכסוך על הנשים בישראל ועל נשים הפלסטיניות אזרחיות המדינה בפרט. הכיבוש הישראלי והאפליה המוסדית כנגד פלסטינים אינו אחד מגורמי הליבה והרגשת חוסר הביטחון לכלל הנשים בישראל, פלסטיניות וישראליות, יהודיות וערביות, זה משפיע על כולנו, אי אפשר להתעלם מזה, אבל זה משפיע על נשים פלסטיניות אזרחיות המדינה. ישראל קידמה חוקים ברוח המיליטריזם, כמו חוק הנכבה וחוקים אחרים, שמבקשים למעשה לצמצם את חופש הביטוי הפוליטי של ארגוני החברה האזרחית, שהם למעשה השחקנים המרכזיים בקידום שלום וערכי פמיניזם פוליטי, ובעצם מנסים כל הזמן דרך חקיקה להשתיק את הקולות הביקורתיים שהם כל כך חשובים לקידום שיח של שלום. לחקיקה המפלה ולהמשך הכיבוש השפעה ישירה על כולנו. החקיקה המפלה בישראל הנוגעת לפלסטינים, אזרחי המדינה, מתפרסת על שלל התחומים וההשפעה על זכויות כלכליות, זכויות חברתיות והפוליטיות, זכויות של אסירות פוליטיות וכולי, אבל רק אם נציין לרגע את חוק האזרחות שמונע איחוד של משפחות בין אזרחים ערבים לבין תושבי השטחים הכבושים ושולל את היכולת של בני הזוג להיכנס לישראל ולחיות עם בני זוגם, החוק הזה פוגע בזכות לחיי משפחה, בזכות לאהבה ומביא לפגיעה חמורה במעמדן של נשים ערביות בישראל שנשואות לבן זוג פלסטיני. בנוסף, המצב המשפטי יוצר מצב שבו פלסטינים רבים חיים בישראל ללא כל מעמד וזכויות בסיסיות ונתונים לסכנת גירוש מיידית אך ורק בגלל שהם פלסטינים. אז נשאלת השאלה, איך אפשר לדבר על פמיניזם לצד מיליטריזם, פמיניזם לצד אלימות, פמיניזם לצד חקיקה מפלה על רקע לאומי, פמיניזם לצד משטר צבאי אלים,
פמיניזם לצד אלימות מבוססת מגדר כלפי נשים פלסטיניות בשטחים הכבושים. והאם ניתן לקדם פמיניזם פוליטי, אנטי-מיליטריסטי, פמיניזם של שלום, ולא רק פמיניזם של ייצוג הולם של נשים במוקדי קבלת ההחלטות. אז על מנת לקדם שלום וביטחון ממשי לנשים, יש לפעול לסיום השליטה הישראלית בשטחים הכבושים, והכרה הישראלית בנקבה של 48. יש לפעול לקידום שוויון מלא לפלסטינים אזרחי המדינה, ולהכיר בנשים הפלסטיניות אזרחיות המדינה כחלק ממיעוט לאומי המהווה 20%, שלהן זכויות קולקטיביות ואזרחיות. עלינו לפעול למען צדק כלכלי וחברתי בחברה הישראלית, ולהתנגד בכל הכוח למיליטריזם, לגזענות, ובעצם לתבוע שוויון לזכויות נשים ללא פשורות ושיתופן המלא בתהליכי שלום. אני רוצה לסיים את דבריי בציטוט מתוך מאמרה של חנה ספרן ודליה זקש, לא יכולנו לעשות אחרת, היינו מחויבות לכיבוש ולפמיניזם, כותרת המאמר. ואני מצטטת כרגע משם, נשים, כולנו משלמות מחיר כבד, גם לנו זכות דיבור, לכולנו דמעות עוצרות בגרון, מותר לבכות, צריך לצעוק, די למלחמה, חייבת להיות דרך אחרת. נשים, בונה להביע כאבכן והתנגדותכן למלחמה, שתיקה פירושה הסכמה. עכשיו הזמן לעצור את המלחמה הבאה. תודה רבה. שלום לכולם ותודה על הפורום המכובד הזה ועל העלאת הנושא החשוב הזה למודעות ותודה לך רותם על על הכנס והמושב הזה. למעשה יש מאפיינים מיוחדים לנשים חרדיות שנמצאות במעגל האלימות. בעצם הקהילתיות והמשפחתיות בחברה החרדית קיבלו מקום של בחורה בחברה, וכל שרשרת החיים היא בעצם נסובה על המשפחה, הדת, ההליכה לבית כנסת, שלוש תפילות ביום של הילדים עם אבא שלהם, שולחן שבת, סוכות, הכל בעצם, המשפחה לוקחת חלק פעיל בהכל, ולכן החשש של נשים חרדיות לצאת מתוך מעגל האלימות הוא גדול, הוא קשה כפליים בגלל הנקודה הזאת. ובעצם אישה חרדית היא שקופה פעמיים, אישה שנמצאת בתוך מעגל האלימות, פעם אחת כלפי בעלה ופעם אחת כלפי הקהילה. כי הקהילה הרבה פעמים מצפה ממנה להקריב את עצמה ואת מי שהיא למען המשפחה. והרבה פעמים יש גם כן, יש חסר בכל העניין של המודעות, שנשים חרדיות לא ממש מודעות למתי האלימות מופעלת עליהן, מתי התנהגות היא התנהגות שהיא נורמלית, והתנהגות שהיא בעצם חלק מעבודה בתוך הנישואים, ומתי התנהגות פסולה. ויש גם חשש בגלל, שוב, בגלל הבחורה שהמשפחתיות קיבלה בקהילה, חשש מפגיעה בשם הטוב, חשש מפגיעה בשידוכים של הילדים. והחומות בעצם הן יותר גבוהות, גם מבחינת לבוא ולפנות לרשויות. הרבה נשים חוששות שאם הן תפננה לקבל עזרה גם ותפננה גם לרווחה או גם למשטרה, אז לא יבינו די הצורך את הקודים החברתיים והקהילתיים שהן נתונות בהם. וגם יש מין איזושהי הסאבטקס החברתי הוא להשאיר את הדברים לטיפול בתוך הקהילה ולא לצאת איתם החוצה. בגלל הקשיים האלה והרגישות הזאת, אני יזמתי את מכתב הרבניות, כדי לתת בעצם, בעצם כן הסברתי במסגרת כנס שהייתי בו, לרבניות את החשיבות שלהן בכל העניין הזה של, שומעים אותי? אוקיי. את החשיבות של המקום של הרבנית
בתוך המעגל הזה של אישה שנמצאת בקשיים כאלה, והקול שלה, והאמירה הסמכותית, הרוחנית, ההלכתית שלה בעניין הזה. באמת רבניות הוציאו מכתב נגד אלימות, נגד נשים, וזה בעצם מתקשר לי גם כן עוד אספקט של ביטחון, כי בשעה שהמודעות בחברה החרדית היא עולה, ויש, ואפשר גם להבין מה המאפיינים של אלימות במשפחה, מהי אלימות מינית, מהי אלימות כלכלית, מהי אלימות נפשית, מהי אלימות מילולית, מהי אלימות פיזית, וברגע שגם הרבניות, המודעות אצלן עולה, אז ככה אפשר יותר לעזור ולהבחין בשלב הראשוני שאישה פונה לרבנית שהיא מכירה מתוך הקהילה ולצאת מתוך המעגל הזה. דבר נוסף, במובחן מאלימויות שונות שנמצאות בכל חלקי האוכלוסייה, יש אלימות שהיא ייחודית לנשים שנמצאות בקהילה דתית וחרדית, וזוהי אלימות רוחנית. מהי אלימות רוחנית? אלימות רוחנית היא בעצם אלימות בשם הדת. גברים שמשתמשים בציוויים דתיים כפלטפורמה לפגוע בנשים שלהם. עכשיו, כמובן חשוב לי להגיד את זה, שהתורה שלנו, תורה שכתוב עליה, דרכיה דרכי נועה וכל נתיבותיה שלום, ובהתאם לציוויי חז"ל ולחוקי התורה, צריך לנהוג במידה מופלגת של עדינות ושל כבוד באישה. חכמים אמרו, כל הברכה שמצויה בביתו של אדם לא מצויה אלא בשביל אשתו, ואבוי לגבר שאשתו תזיל דמעה אחת מצער ממנו. זאת אומרת, כן, אנחנו מצד אחד רואים את החשיבות המופלגת שהתורה והכבוד שהתורה נתנה לאישה, אבל מצד שני איזשהו שימוש מעוות בחוקי התורה כדי לפגוע בנשים. לדוגמה, גבר שקופה את עצמו על אשתו בזמן שהיא נידה, גבר שאומר הוא לא יוציא לידי חובה את אשתו, נניח בשעה שמקדשים, שיש צורך לעשות את זה. ובעצם נשים רבות סובלות מהאלימות הזאת, שהיא אלימות שהיא באמת ייחודית לחברה הדתית. עוד דבר נוסף, שאומנם בחברה החרדית נשים הן אלה שמוציאות ומביאות ושיוצאות למעגל העבודה והן מפרנסות את הבית ואת כל המשפחה, אבל חוליה החלשה היא בניהול של הכסף. הרבה פעמים גם שהן מביאות את הכסף הביתה ואת הפרנסה הביתה, בהרבה מקרים הן המפרנסות היחידות, עדיין הן לא מנהלות את הכסף במשפחה, וזה גם מה שקוראים לקושי שלהם כשהן צריכות לצאת מתוך לפרק את הבית, אז הקושי הזה גדל בגלל האי ידיעה הזאת לנהל את הכסף. עכשיו, חשוב לי להגיד בכל מה שאני אומרת, שבעיניי המבנה המשפחתי החרדי והחברה החרדית היא חברה מדהימה ומפוארת וטובה, אבל כמו בכל חברה, יש גם את הפרטים בחברה שמשתמשים בערכים, בעניין שלנו, בציוויי התורה או אחרים, כדי לפגוע באישה, אבל זה לא אומר שהדת היא זאת שגורמת לפגיעה בנשים, אלא הפרטים בתוכה שמשתמשים באופן מעוות בדת. אני רואה גם הרבה פעמים שאני מלווה ומייצגת נשים שיוצאות מתוך... ארד, יש לך עוד דקה אחת, אז... אוקיי, אז מה שאני רוצה להגיד, שאנחנו מדברות הרבה על ביטחון של נשים, חשוב לי להגיד מכאן, מהמקום הזה לנשים, שהביטחון קודם כל נמצא באמונה של נשים, בקול שלהם הפנימי, ובתחושות שלהם, ובאיך שהם רואות את המציאות, ואיך שהן מרגישות את המציאות, ואני חושבת שהביטחון של נשים מתחיל מהביטחון שלהם, בזה שהן נאמנות ושומעות את הקול שלהן. ונכון, לפעמים יש קושי לאישה לשמוע את הקול הפנימי שלה, ואני מאחלת לכל נשים, כל הנשים ששומעות אותנו, גם נשים חרדיות וגם נשים מכל המגזרים, שנאמין בקול שלנו, כי קול שלנו בתוכנו זה קול אלוהים בתוכנו, וזה הקול הכי אמיתי והכי נכון והכי מדויק שיש לנו. תודה רבה.
Thank you.